ערב טוב לכולם, אנחנו בשבוע שעבר למדנו את חלק ראשון של פרק ל"ב, והיום אנחנו נמשיך ונלמד בעזרת השם את החלק השני. החלק השני בעצם בסיס שלו הוא השיעור של השבוע הקודם, ולכן מי שעדיין לא הקשיב, מומלץ וכדאי לשמוע את השיעור הקודם, שהוא בעצם הבסיס לכל החלק השני. פרק ל"ב, כמו שאמרנו שבוע שעבר, מדבר על הנושא העיקרי של אהבת ישראל, אבל הוא מתבסס על הבנה משמעותית אחרת של האדמו"ר הזקן, במה זה אהבת ישראל. זאת אומרת, אהבת ישראל, הבסיס שלה, זה להרים את הנפש האלוקית שלי, ולהגביה אותה על הגוף, ולתת לה את העיקר המשמעות בחיים שלי. איך זה קשור לאהבת ישראל? כי רק אם אני אעשה את זה, ורק אם אני אקח את הנפש האלוקית שלי, ואני אגיד לה, את במרכז, את החשובה, אני אהיה מסוגל לאהוב את החבר שלי באמת ובתמים כמו שאני אוהב את עצמי. כי אם העיקר בחיים שלי זה הנפש האלוקית, אז אני והחבר שלי הם אחד. אנחנו משלימים אחד את השני. ולכן זה ואהבת לרעך כמוך, זה חיבור. אבל אם הנפש הבהמית שלי העיקר, הרצונות שלי, התאוות שלי, הצרכים הפיזיים שלי, הם העיקר בחיים שלי, אני לא אהיה מסוגל לאהוב אף פעם מישהו אחר באותו אופן שאני אוהב את עצמי, כי הצרכים שלי תמיד יהיו קודמים לצורך של השני. וגם אם יבוא מישהו וישים את הצורך של השני לפני הצורך שלו, גם זהו צורך בהמי שלו. זה צורך לא בריא, זה צורך שיש שיגדירו אותו סוג של מזוכיסטיות, אבל עדיין זה צורך בהמי שלו. הוא מעדיף לוותר לעצמו, לקבל פחות, ולהרגיש טוב שהוא נתן לשני. אבל זה עדיין צורך בהמי. זה לא לאהוב אותו תמיד. ואיך יודעים את זה? כשזה מגיע למבחן, הוא לא מצליח לעמוד בזה. הוא יכול לעשות את זה תקופה עד שהוא מתפרק, עד שהוא נופל, ואז מתגלה הנפש בהמית במלוא הדרה, ומעיפה את כל כולם רחוק רחוק. אל תתקרב אליי, אין לי כוח, לא רוצה לשמוע, די. אם זה נפש אלוקית, והבסיס לחיים הוא חיים של נפש אלוקית, אז ככל שיש לי צרכים, והם חשובים, הצורך הראשי הוא מה השם רוצה. ואם הבסיס של החיים הוא מה השם רוצה, אז יכול להיות שעכשיו השם רוצה שיהיה לי טוב, וגם לחבר שלי טוב, וצריך לראות איך משלבים בין שניהם. זה הקדמה ואיזשהו סוג של חזרה לשבוע שעבר. אנחנו נמשיך. מופיע כאן הטקסט של המשך הפרק. ומה שכתוב בגמרא, שמי שרואה בחברו שחטא, מצווה לשנותו, וגם לומר לרבו שישנאו, אין בחברו בתורה ומצוות, הוא כבר קיים בו מצווה, הוכח תוכיח את עמיתך, אם שאיתך בתורה ובמצוות. ואף על פי כן לא שב מחטאו, כמו שכתוב בספר חרדים. זאת אומרת, האדמו"ר הזקן בא ואומר, טוב, יבוא איזה למדן ויבוא ויגיד, תשמע, אתה רוצה להגיד לי שאני חייב לאהוב כל יהודי? אבל מופיע בגמרא שיש מישהו שלא רק שאני לא יכול לאהוב אותו, יש לי מצווה על פי תורה לשנוא אותו. אז איך אתה אומר לי שאני אוהב אותו? מי זה? מי שאתה רואה שהוא עשה חטא. אתה רואה איזה חבר שלך שהלך וגנב, אומרת לך התורה, אתה חייב לשנוא אותו. למה? כי השנאה מרחיקה, והיא תגרום לך שלא תלמד ממעשיו. ולא רק שאתה צריך לשנוא אותו, אתה חייב ללכת לרב שלו, למי שמנחה אותו בחיים, ואומר לו, גם אתה, הרב שלו חייב לשנוא אותו. כי רב, זאת אומרת, מישהו שהוא המשפיע האישי שלו, מישהו שהוא נותן לו את כל הכיוון בחיים, בטבע הפנימי הוא תמיד אוהב את התלמיד שלו, הוא רוצה להיות קרוב אליו. ואם לא תאמר לו שישנא אותו בגלל שהוא עבר עבירה, אז הרב יכול גם כן לחפות עליו, ולגונן עליו, ועוד יותר מזה, לא לומר לו בתוקף הכי גדול שהוא עשה עבירה וצריך לתקן אותה. והתלמיד יוכל ללמוד מזה של לא נורא, הכל בסדר. הנה גם הרב לא אומר לי שום דבר. לכן צריך לומר לרב שלו, גם אתה צריך להראות לו פנים זעופות, אתה צריך לשנוא אותו.
כמובן, עד שהוא יעשה תשובה. אומר אדמו"ר הזקן, המצווה הזאת, למהדרין מן המהדרין, שאתה חייב לשנוא יהודי שעבר עבירה, המצווה הזאת, זה לא כל כך פשוט לקיים אותה. כדי לקיים את המצווה הזאת, אתה צריך לעשות משהו לפני. יש תנאי בהלכה. מה? שקיימת בו מצווה, תוכיח את עמיתך. זאת אומרת, בשביל שאתה תקיים את המצווה של לשנוא את מי שעבר עבירה, אתה חייב לפני זה לבוא ולהגיד לו, ראובן, אסור לעשות את זה, מה שעשית זה לא בסדר, תדע לך שזה מאוד חמור. להוכיח אותו על זה. אבל מה התנאי להוכיח מישהו? התנאי להוכיח מישהו זה שהוא עמיתך, שהוא עונה להגדרה של העמית שלך, חבר שלך. איך שאומרת התורה, הוכיח תוכיח את עמיתך. אם הוא לא נכנס לתוך ההגדרה של עמיתך, אז לא רק שאתה לא, זה לא טוב שתוכיח אותו, אסור לך להוכיח אותו. למה? כי אם אתה תוכיח אותו, הוא לא יקשיב, ואם עד עכשיו הוא היה עושה את העבירה הזאת בשגגה, מהיום הוא יעשה אותה בכוונה ובזדון. לכן, אסור לך להוכיח אותו. אוקיי, אבל למה אני חייב להיות חבר שלו בשביל להוכיח אותו? למה אם אני לא חבר שלו, אסור לי להוכיח אותו? מה ההיגיון בזה? ההיגיון בזה שאם אתה לא חבר שלו ברמה שאתה והוא שווים, ההוכחה לא תעבוד. ואז המילים שלך סתם מקלקלות. למה ההוכחה לא תעבוד? כי אם אתה יותר גדול ממנו ואתה תוכיח אותו, אז הוא ירגיש מושפל ממך. הוא ירגיש נבזה, הוא ירגיש שאתה יורד עליו, ואז לסגור את האוזניים ולא יקשיב. אם אתה קטן ממנו ואתה תוכיח אותו, הוא ממש יתבייש. הוא יגיד, מה זה? בן אדם כזה ירוד ונחות, בא ואומר לי הערות, מי הוא בכלל שיגיד לי? ואז הוא גם לא יקבל את המילים שלך. זאת אומרת שהבן אדם היחיד שאני יכול להוכיח, זה מישהו שהוא ברמה שלי בדיוק. תגידו לי, איפה אפשר למצוא כזה מישהו שהוא ברמה שלי בדיוק בעבודת השם? תחפשו. זאת אומרת שאם לא קיימת את המצווה הזאת של הוכיח תוכיח את עמיתך, בשלמות, אסור לך אחרי זה לעבור לשלב הבא של לשנוא את החבר. אתה יכול לשנוא את החבר, זה מצווה, אבל רק אם קיימת בו הוכיח את עמיתך. שהוא בדרגה שלך בדיוק בעבודת השם. ואם אחרי שהוכחת אותו, באהבה ובנעימות ובכבוד, והוא לא שב מהחטא שלו, אז באמת יש לך מצווה לשנוא. שמעתי על זה פעם איזשהו משל שסיפר הרבי הרייץ, הרבי אחד לפני האחרון, חמיב של הרבי שלנו, הרבי מלובביץ'. הוא נתן על זה משל, יש הוראה מהבעל שם טוב, שכל דבר שיהודי רואה בעולם, צריך לחפש בו את ההשגחה הפרטית, את ההוראה בעבודת השם מהדבר הזה. אתה רואה איזשהו ציפור עפה וקרא לה איזה משהו, אתה רואה איזה מישהו בא ואמר לך איזה... כל דבר שהקדוש ברוך הוא עשה זה לא לחינם. כמו שהבעל שם טוב לימד אותנו, אפילו עלה שנושר מהעץ ומתגלגל למטה. הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם בששת ימי בראשית, היה לו כוונה מיוחדת בכל עלה שיפול מכל עץ, בכל מקום ביקום. לא רק שהוא ייפול, מתי הוא ייפול, אלא גם איך הוא ייפול, כמה סיבובים הוא יעשה תוך כדי שהוא ייפול, איפה בדיוק הוא ינחת, ובאיזה זווית זה יהיה. עד כדי כך המחשבה של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם הייתה מדויקת. ולכן הכל בהשגחה פרטית של השם. וממילא, כל מה שהשם עושה, יש לזה מטרה. אז המטרה היא שאני אסתכל על זה, וילמד מזה הוראה לעבודת השם. אז הרבי הרייץ היה צריך השם לשמור לקבל איזה זריקה, טיפול רפואי. והוא למד מהדרך שהדוקטור, שהאח שם, נתן לו את הזריקה, הוראה בעבודת השם. הוא אמר ככה,
לפני שלוקחים את הזריקה, לוקחים חתיכת צמר גפן רך ונעים, מרטיבים אותו בחומר מחטא, מנגבים בעדינות את המקום. אחר כך עושים דקירה קלה, מיד מוציאים את המחט, ושוב פעם לוקחים את הצמר גפן הרך ומנגבים את המקום. מה הרבי אריאס למד מזה בהוראה על עבודת השם? כשאתה בא לדקור מישהו, אתה צריך כבר להגיד לו איזה דקירה, איזה הערה שהיא כואבת. לפני זה תבוא בדברי רכות, תנחם אותו, תבוא ותסביר לו את זה בצורה יפה, אחר כך תעשה דקירונת קטנה, יצאת, עוד פעם דברי ניחומים, כמה אני אוהב אותך וכמה אתה חשוב לי, ואני אומר את זה רק בגלל שאני באמת אכפת לי ממך. לדעת איך להוכיח, זה עבודה קשה. בוא נמשיך. אבל מי שאינו חברו ואינו מקורב אצלו, מה עושים איתו? הרי אני לא יכול לקיים בו מצוות תוכיח את עמיתך, אז אם אני לא יכול להוכיח אותו ממילא, אסור לי לשנוא אותו, אז מה נשאר לי לעשות? הנה על זה אמר הלל הזקן, היווי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום וכו', אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. לומר, שאף הרחוקים מתורת השם ועבודתו, לכן נקראים בשם בריות בעלמא, צריך למשכן בחבלי אבותות אהבה וכולי, ואולי יוכל לקרבן לתורה בעבודת השם. והן לא יפסיד שכר מצוות אהבת תרים. אדמו"ר הזקן אומר ככה, מי שלא אפשר לקיים בו מצוות תוכיח את עמיתך, אתה כן חייב לקיים בו את אהבת ישראל, אפילו שהוא חטא, וראית בעיניים שלך שהוא עשה חטא, אתה חייב לאהוב אותו. לאהוב אותו עד כדי כמוך, כמו שאתה אוהב את עצמך. והוא מביא את דברי הלל הזקן, מהמשנה במסכת אבות, אוהב שלום וכו', אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. מה הכוונה במשפט הזה? אדמו"ר הזקן מדגיש כאן מילה אחת ושם אותה בכותרת למעלה גדול, בריות. זאת אומרת, אנשים כאלה ריקים ופוחזים, חסרי כל מעלה שהיא, אין שום מילה בשפה העברית שאפשר לכנות אותם, חוץ מהמעלה היחידה שהקדוש ברוך הוא ברא אותם. אנשים כאלה נוראיים, מגעילים וחוטאים ופושעים, אבל הם בריאה של השם. ואם כך, מצווה לאהוב אותם באהבת ישראל אמיתית, בדיוק כמו שאתה אוהב את עצמך. איך זה נתפס? איך אני יכול לאהוב כזה בן אדם קואלי? איך? כי המטרה שלך זה לקרב אותו. והדבר היחיד שיקרב אותו, זה אם תאהב אותו. ותראה לו כמה אתה אוהב אותו באמת. אתם זוכרים שסיפרתי את הסיפור, אבל אני אספר אותו שוב, כי זה סיפור חזק. רב מנדל פודפס היה יהודי זקן, שישב שנים בכלא בסיביר, והוא היה, אחרי הרבה שנים, הרבי לקח אותו ועשה אותו משפיע בישיבת ומחתמים מכפר חב"ד, בארץ ישראל. הוא היה כבר בן אדם זקן, מבוגר, בערך 70, ויום שישי אחד נכנס הרב טוביה בולטון, שהוא היה באותו זמן תלמיד בישיבה, הוא נכנס לזל, לבית המדרש, והוא עם תפילין ביד, בדרך לרכבת לעשות מבצועים, להניח ליהודים תפילין. פוגש אותו רב מנדל ואומר לו, לאיפה אתה הולך? אז הוא אומר לו, אני הולך לעשות מבצע תפילין. אז הוא אומר לו, אני בא איתך. עכשיו, הרב בולטון הסתכל על השעון באותו זמן, הוא אומר, תשמע, השעה כל כך מאוחרת, גם אם הוא רוצה לבוא איתי, אין סיכוי שהוא יבוא איתי. למה? כי הרכבת יוצאת מהתחנה בדיוק עוד 5 דקות. אני בחור צעיר, 16, משהו כזה, אני יכול לרוץ כל הדרך, אני אגיע, אני בקושי נשום, אני אחכה כמה דקות, אבל אני אהיה ברכבת. איך הוא, בן אדם בן 70 ייכנס? אז הוא לא אומר לו את זה, אבל הוא מסתכל בעיניים, ורב מנדל הבין, גם בלי שהוא יגיד לו את זה, אז הוא אמר לו, אתה תלך לבד, אני אבוא. אז הוא הלך.
רב טוביה עולה על הרכבת, ניגש ליהודי הראשון, והרכבת לא זזה. אבל בינתיים הוא שואל את האנשים, אתם רוצים להניח תפילין? אתם רוצים להניח תפילין? אז הוא אמר שככה, הוא היה הולך, היה לו חליפה עם 4 כיסים. בכל כיס הוא היה מניח זוג תפילין, אחד ראש, אחד יד, והוא היה מכניס אותם לבפנים, הוא לא היה מקבל אפילו את הרצועות, הוא היה שם אותם בצורה מגולגלת ככה בערך בתוך הכיס. ואז הוא היה ניגש לאחד, מניח לו תפילין, תוך כדי זה הוא מביא לו את הסדר קריאת שמע לקרוא ולהגיד, ואז הוא הולך לשני, שואל אותו, הוא אומר גם כן, ככה הוא מניח לעוד מישהו, הוא מביא לו גם את הסדר, ואז הוא הולך ככה, ולהוא הוא מריד, ולהוא הוא שם, ולהוא הוא מוריד, וככה הוא תופס תוך כדי, בזמן קצר, הוא מצליח להניח הרבה. בקיצור, הוא ניגש והוא אמר, תמיד, הדבר הכי קשה זה הבן אדם הראשון שיגיד כן. אחרי שהראשון אומר כן, כל השאר בדרך כבר נמסים ויאללה, אנחנו מסכימים גם. אבל הראשון תמיד זה חשש, כן, לא נעים, אולי מה יגידו וזה. אחרי שהראשון אומר כן, הסכר נפתח וכולם מסכימים. בקיצור, הוא ניגש ליהודי הראשון שיושב, עכשיו ברכבת זה שולחן כזה ל4, זה 2 בצד הזה, 2 בצד הזה, אחד פנימי ואחד חיצוני. אז הוא ניגש לזה שיושב חיצוני, אומר לו, רוצה להניח תפילין? לא. הוא ניגש לשני, אתה רוצה להניח תפילין? לא. הוא ניגש לשלישי, אתה רוצה להניח תפילין? לא. הוא ניגש לרביעי, שואל אותו שהוא ישב בתוך הצד הפנימי, קרוב לחלון, אתה רוצה להניח תפילין? אז הוא נעשה אדום כזה, עצבני, כועס, כל כולו מחריב צבעים, הוא ככה מסתכל עליו, והתחיל לקלל אותו ולצעוק עליו, ואם הוא היה יושב בצד החיצוני, הוא היה גם קם ומרביץ לו, אבל הוא לא יכול לעשות את זה, כי היה איזה מישהו אחר שישב בצד יותר קרוב למעבר, ולא נתן לו לצאת. בקיצור, הוא הבין, לא אמר לו כלום, והמשיך הלאה. לעבור כמה דקות, הוא רואה בכניסה לרכבת, כבר איזה לא יודע מה, 7-8 דקות אחרי שהרכבת הייתה אמורה לזוז, הוא רואה את רב מנדל עומד בדלת, מתנשף, כבר ביהודי מבוגר, עשה מאמץ, אבל נכנס לרכבת. וכעבור כמה שניות הדלת נסגרת והרכבת נסעת. בקיצור, הוא ממשיך לעשות את העבודה, להניח תפילין. כעבור כמה דקות, הוא רואה שרב מנדל מתחיל לעבור אחריו. זאת אומרת, את כל האנשים שהוא כבר שאל אותם, הוא מתחיל לעבור אצלם גם כן. אז הם רוצים, לא רוצים. בקיצור, הוא קלט שעוד רגע רב מנדל מגיע לבן אדם העצבני הזה. הוא אמר, אני יכלתי לברוח לו, כי אני צעיר, אז הוא מצא ישר הלכתי. אבל מה הוא יעשה? הוא לא יוכל לברוח, מה הוא יקבל לו למכות כאן ליד כולם, לא יפה. אז הוא מסמן לו, לא, זה, אל תגיד לו, לא. אבל הוא לא יכול לצעוק את זה, כי הוא ברכבת, אז הוא עושה לו ככה פנטומימה. ורב מנדל כאילו עושה את עצמו לא מבין. טוב, לא מבין, השם יעזור. קיצור, הוא משיח להניח תפילין לאנשים, הוא רואה מהצד את רב מנדל ניגש ליהודי העצבני הזה ושואל אותו. הוא כבר ציפה על איזו שטיפה נוספת שהולכת להגיע, ואז הבן אדם הזה מכחיל עוד פעם ככה, להיות עצבני, להחליף צבעים עוד פעם, וככה לקום בכעס. רב מנדל הסתכל עליו ואמר לו, היה לו שפה, הוא דיבר עברית, אבל במבטא של יידיש מעורבב עם רוסית ככה כבד. אני אוהב אותך. אותך הוא אמר, לא אותך. הוא לא יודע, אני אוהב אותך. ככה אמר לו את זה כמה פעמים. והבן אדם הפסיק לצעוק, נרגע, ואמר, אני מוכן. או הפשיל את השרוול, הניח לו תפילין. נכון, יש אנשים שהם רחוקים, שהם אפילו אנטי, שהם אפילו כועסים ומציקים ועושים דברים נוראים. אבל מה שחסר להם זה נקודה אחת. חסר להם את האהבה הזאת. את התחושה שאנחנו באמת אכפת לנו מהם. נמשיך. גם אם הם לא יחזרו בתשובה, גם אם אתה עשית את אהבת ישראל שלך, ואתה עשית את מה שתלוי בך, והם החליטו שזה לא מעניין אותם. אתה לא הפסדת מצווה, אז מה אכפת לך? אתה עשית את המצווה שלך, היה שלך מצווה שנקראת אהבת ישראל. זה לא עזר, זה לא קירב אותם, אבל אתה הרווחת מצווה, מה אכפת לך? ממשיך האדמו"ר הזקן ואומר, וגם, המקורבים אליו והוכיחם, ולא שבו מעמולותיהם, שאמרנו לפני זה, שאם חבר שלו, אותו איתו, בתורה ומצוות, עמיתך, והוא הוכיח אותו, והוא לא שמע העוונות שלו, אז יש לנו מצווה לשנוא אותו.
אז אדמו"ר הזקן אומר, נכון, יש לך מצווה לשנוא אותו, אבל שמצווה לשנאותם, מצווה לאוהבם גם כן. איך אפשר? גם לשנוא אותו וגם לאהוב אותו? יש לי לב אחד, כמה אני יכול להכניס בפנים? גם לשנוא וגם לאהוב, ושתיהם זה מצווה. אז אדמו"ר הזקן אומר שזה לא סותר, שימו לב. ושתיהם הן אמת. זה לא איזה משחק. קצת תשנא, קצת תאהב. לא. הרבה תשנא ותשנא עד הסוף, כאילו אין שום דבר אחר בעולם. וגם תאהב עד הסוף, כאילו אין שום דבר אחר בעולם. איך אפשר לשלב אותם? זה לא משחק, זה אמת. איך אפשר לשלב אותם? שנאה מצד הרע שבהם, את הנפש בהמית שלו, שהתגברה עליו, וגרמה לו לחטוא, והוא הגיע למדרגות נוראיות, את זה מצווה לשנוא. והאהבה, מצד בחינת הטוב, הגנוז שבהם, שהוא ניצוץ אלוקות שבתוכם, המחייב נפשם האלוקית. את הנפש האלוקית, את הניצוץ האלוקי שיש בהם, מצווה לאהוב. למה אדמו"ר הזקן לא אומר את הנפש האלוקית שבהם? כי גם לה יש איזשהו עניין שהיא מתלבשת בתוך הנפש באמת. ואם זה אמת, זה עד הסוף. זאת אומרת, רק את הניצוץ של הנפש האלוקית, ששום דבר לא פועל בו, והוא נשאר כמו שהוא, חלק אלוקם ממעל ממש, הוא החלק הכי טוב שיש ביהודי. אי אפשר לשנוא אותו. זה אלוקות. ממש חלק מהשם נמצא בכל יהודי. ולזה אתה חייב להתחבר רק בצורה אחת, בצורה של אהבה. ולעורר רחמים בליבו עליה, ולא רק שאתה צריך לאהוב אותו, אתה צריך גם לרחם עליו. תחשוב שיש להם חלק של נפש אלוקית, שנמצא בתוכם, והוא לא משמעותי, הוא לא פועל, הוא לא עושה כלום. אז מה הוא? כי היא בבחינת גלות, בתוך הרע מסית רעך גובר עליה ברשעים. הוא נמצא ברמה כזאת של גלות, שהוא לא מפעיל את הגוף. כל כולו של הגוף, כל כולו של הבן אדם הזה, שרוי בתאוות ליבו, בשרירות רצונותיו, ובדרך הכי הכלכלה שהוא יכול ללכת, הוא הולך בה. והנפש האלוקית מנסה לומר משפט, הוא סותם לה את הפה. מנסה להשפיע, זורק אותה לצד. מופיע בספרי קבלה, בספרי חסידות, דוגמה לדבר, שנבין בצורה קיצונית מה הכוונה גלות. חס ושלום, שלא נדע רחמנא ליצלן, אנשים רשעים לפעמים מקבלים עונש כזה, שהנשמה מתגלגלת בתוך גוף של בהמה, או חיה, או אפילו חס ושלום דומה, או צומח. אבל מה קורה לנשמה במצב כזה? נגיד, נשמה שבן אדם השם ישמור שחטא נכנסת להיות בתוך גוף של פרה. היא לא יכולה להשפיע כלום. זה כמו בית הכלא הכי נוראי שיש. היא שרויה בתוך הבהמה, וכל היום היא צריכה להיות עם הראש בתוך העשב, וכל הרצונות שלה, וכל השאיפות שלה, וכל הצרכים שלה, אין להם שום דרך לבוא לידי ביטוי. היא כל כולה שרויה בגלות. וככה, ויותר מכך, הנפש האלוקית שנמצאת אצל בן אדם שחוטא, נמצאת. כי הכוחות שלהם אדירים, היא יכולה להביא את הבן אדם למקום הכי גבוה והכי רוחני שיש. אבל במקום זה, הוא לוקח אותה לטיול, למקומות הכי מסריחים שיש. בוא נמשיך. והרחמנות, אחרי שאתה תרחם עליהם, מה זה יגרום לך? מבטל את השנאה ומעורר את האהבה. כשאתה רואה מישהו שעבר איזה משהו נורא, איזשהו עבירה נוראית, חס ושלום. ואז אתה קולט את הסיטואציה עד הסוף,
זה משנה לך את כל הכיוון מחשבה. וזה מזכיר לי סיפור. היה איזה תלמיד אחד שהיה מגיע לשיעור, וכמעט באופן תמידי היה מניח את הידיים על הראש, את הראש על הידיים ונרדם. והרב כל פעם היה כועס עליו, ולא הבין מה קורה איתו. יום אחד הרב תפס יוזמה והחליט לעשות לו ביקור בית. והשם ישמור, הוא ראה שגרה משפחה של 8 נפשות, בבית של 2 חדרים, שאין אף מיטה לילדים בבית, ובמשך הלילה יש איזה 4 מזרונים מסכנים, וכל הילדים צריכים לישון על המזרונים האלה. הוא אמר, מאותו רגע לעולם לא יכלתי לכעוס על תלמיד יותר. בלי שאני אדע את הסיפור עד הסוף. אתה חושב שהילד הזה הוא מזלזל, הוא עושה בכוונה דווקא, אבל הסיטואציה של החיים שלו היא כל כך קשה, שהוא לא יכול לישון בלילה, כי אין לו מיטה לישון בה. השם ישמרנו. אז כשאתה מתגלה הרחמים שלך, אתה כבר לא שונא. אתה אוהב. כנודע ממה שכתוב ליעקב אשר פדה את אברהם. הסוד הזה מופיע בפסוק, יעקב הוא מידת הרחמים, והוא פודה, הוא מוציא מהגלות את אברהם, את מידת האהבה, חסד. כשאתה מרחם על מישהו, אפילו שלפני זה כעסת עליו, אם יש לך סיבה לרחם עליו, אתה מפסיק לכעוס עליו ואתה מתחיל לאהוב אותו. בואו נמשיך. ולא אמר דוד המלך עליו השלום תכלית שנאת מתים, הרי דוד המלך מופיע בתהילים, שיש כאלה שהוא לא רק שנא אותם, אלא שנא אותם בתכלית. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולפרש את זה שהוא חצי שנא אותם וחצי אהב אותם, כי הוא שנא אותם בתכלית, זאת אומרת, עד הסוף, בלי עוד תוספות נוספות. וגומר, אלא על המינים והאפיקורסים שאין להם חלק במלכי ישראל, כי דהית בגמרא בפרק ט"ז בשבת. זאת אומרת, יש כאלו אנשים שהגיעו למצב נוראי כזה שהם במינות ואפיקורסות, הם לא מאמינים באלוקים, לא מאמינים בתורת ישראל, לא מאמינים במצוות וכן הלאה, על פי ההגדרות, תסתכלו ברמב"ם, בהגדרות מה זה אפיקורס, בתחילת הספר יד החזקה, ושם מופיע, מי שהגיע לדרגה כזאת, באמת מצווה לשנוא. שמעתי פעם פה בדור שלנו שהיה איזה מישהו שהכריז על עצמו שהוא אפיקורס, אז אחד ענה לו, תשמע, בשביל להיות אפיקורס, אתה צריך לדעת את כל התורה, ואז למרוד בה. אבל אתה לא יודע כלום, אתה עם הארץ מוחלט, אתה לא יכול להיות אפיקורס. אז היום גם אפיקורסים אין לנו. מי שאומר שהוא לא מאמין, זה בגלל שהוא פשוט לא יודע. אם הוא היה רב גדול, שלמד את כל התורה והבין את הכל, ואחרי זה החליט למרוד ולעשות נגד, הבנתי. אבל אין כאלה אנשים, יש תינוקות שנשבו, אנשים שהגיעו לרמה כזאת שהם נולדו, בלי ידע בסיסי ביהדות, במה זה תורה ומצוות. תלמד אותם, תראה שהם רוצים. לסיכום, מצוות אהבת ישראל על כל אחד ואחד מאיתנו, לאהוב כל אחד ואחד מישראל כמו שהוא אוהב את עצמו ממש. והאהבה יכולה לבוא לידי ביטוי רק אם נשים את הנפש האלוקית שלנו במרכז, ואת הנפש בהמית והרצונות והתאוות בצד. לשנוא זה לא דרך, הדרך שלנו זה לאהוב, וגם מישהו שהוא בדרגה כל כך נחותה, אתה תרחם עליו, אתה תוכל לעורר את האהבה שלך עליו, ועל ידי זה תוכל למשוך אותו ולקרב אותו בעזרת השם לעבודת השם. שיהיה בשורות טובות ולהתראות לכולם.